איתי באוטו. אני בהלם לגמרי ממה שראיתי עכשיו. מה אתה בהלם? מה הדבר הזה? מי זה? מה? זה אסי כהן. אתה יודע מי זה אסי כהן? שמעתי את השם הזה. אסי כהן. זה פיתה! פיתה! פיתה על הגז! יפה, פיתה על הגז! יפה, שאולי. הוא הראה לי את זה בתמנה. יפה. אז הבנת עכשיו מי זה? לא. עדיין לא. אני כאילו לא... רגע. זה קטע הומוריסטי. שנייה, אבל הוא הוציא 4 דיסקים? לא הוציא באמת 4 דיסקים. לא הוציא אפילו דיסק קטע אחד. הומוריסטי מתוכנית טלוויזיה. מה מצחיק בזה היה? שנקראת שידורי המהפכה. אוקיי. זה היה קטע על כל הדיסקים שבתחנה כל הדיסקים מרכזית. של התחנה מרכזית. זו הייתה בדיחה על אחד שמוציא דיסק על כל שטות. ועל איכות השירים. ואז הוא באמת שם כמה שירים, ואז היה להיט מטורף בארץ, אחי, אין אף אחד שלא שר את זה בכל פאקינג מקום. אני לא שמעתי על זה אפילו. אתה לא בארץ, מה זאת אומרת לא בארץ? אתה לא חי בארץ, אתה אתה חי לא בממלכת אפי. בממלכה הזאת, אחי, יש חוקים אחרים, יש פיטר גבריאל, זמר האומה, יש את דייר סטרייטס, להקת האומה, אבל שום דבר לא חודר, אחי, זה גבולות יותר קשים של יפן במאה ה-18. No foreigners allowed. אסור לך מפגש עם התרבות המערבית הנוכחית. תקשיב, אני בחיים שלי לא שמעתי את הדבר הזה.